תגיד, לא מפחיד להיכנס לעולם הנדל"ן עכשיו? מפחיד, כן. אם מפחיד, אל תיכנס. מה זה מפחיד? מפחיד זה מה? אתה יודע, הסיבה לא להצליח, יש תמיד. היא קיימת כל הזמן. כל הזמן יסבירו לך למה לא. למה לא כדאי לך להיות עצמאי? למה אסור לך לעבוד במחירות? למה אתה לא יכול ללכת לשחק כדורגל במגרש הזה? למה אתה לא יכול לעשות את העסק הזה? למה העסק הזה הוא לא בריא? תשמע, זה לא השיח, אנחנו לא באירוע. אין תקופה. אתה מנהל עסק, בוא תנהל אותו, תעבוד בו, תשקיע אותו, תטפח בו. יהיה תקופה קשה? בסדר, עכשיו, אז תעבוד קצת יותר קשה. הכל בסדר. לא סתם, לא כולם מצליחנים. מצליחן זה משהו שאתה צריך להבין אותו בתוך ה-DNA שלך. זה משהו שאתה צריך לדעת שיש מחיר שמשלמים. כשהחבר'ה יוצאים לבלות, אתה עובד. כשהחבר'ה מסבירים לך למה לא, אתה מוכיח להם למה כן. אין דבר כזה תקופות יש כל הזמן. כשאני הייתי צעיר, לא היה לי ילדים, הייתי פנוי לכבוש את העולם. היום יש לי 4, אני עובד הרבה יותר קשה ממה שעבדתי כשהייתי צעיר. זה פה, אין דבר כזה תקופות. קושי זה משהו שהוא מצוין, כי זה מה שמפתח אותך, זה מה שהופך אותך להיות משהו אחר, יותר חזק, הגרסה הכי טובה של עצמך. אתה רוצה לעבוד בתיווך, אתה רוצה להצליח, תעשה את זה עכשיו. כי מחר תמיד יהיה משהו אחר שיסביר לך כל הזמן למה לא.